אנחנו רגילים להתייחס לדילמה של דחיית סיפוקים כאל קונפליקט בין הורה לילד. הילד רוצה לאכול את העוגה, רוצה את הסוכריה, הילד רוצה לעשן, הילד לא רוצה לצאת לספורט, הילד רוצה להתעצל, הוא רוצה את הסיפוק שלו עכשיו. ההורה לעומת זאת, הוא נוזף בו, הוא רוצה שהילד ידחה את הסיפוק, ומהעמדה של ההורה הזה, הסיפוק יידחה לנצח. כל עוד אלה העמדות שמנהלות את הדילמה, אין מנוס. אנחנו תמיד נרגיש מבוישים אם אנחנו אוכלים את העוגה, אנחנו תמיד נרגיש מתוסכלים אם אנחנו מוותרים על העוגה. זה לא באמת דילמה שלנו שאנחנו חופשיים לנהל אותה. לעומת זאת, אם אנחנו הופכים כל תשובה ללגיטימית, לגיטימי לאכול את העוגה, לגיטימי להשאיר אותה שלמה, אין בושה, אין תסכול, רק שאלה של מה אנחנו באמת רוצים, איזה מחיר אנחנו מוכנים לשלם. מראש אנחנו צריכים להסכים לכך שלכל בחירה יש מחיר, אבל כל מחיר הוא לגיטימי. מה שיקרה זה שאנחנו הרבה יותר בקלות נוכל להיות נאמנים לרצון האמיתי שלנו לדחות את הסיפוק, ויחד עם זאת, כשאנחנו לא נדחה אותו, אנחנו מאוד נהנה מהעוגה, ללא אשמה, ללא בושה. תיאבון.